כמה חשוב לך שהגבות שלך יראו יפות, מלאות ומטופחות? עם הגיל, הגבות שלנו כבר לא נראות כמו פעם. תחילה הדלילות, הצמיחה היא כבר לא כמו פעם, וגם מתחילים להיות ממש שחורים לפעמים בגבות. חלקנו מציירות, מאפרות לתמיד, אפילו מקעקעות, ועוד פתרונות שאיך להגיד את האמת, לא תמיד הכי מוצלחים, וגם פשוט כואבים. אז כן, גם לי זה קרה, וחיפשתי פתרון שיעזור לי להתגבר על הבעיות האלה. לי היה חשוב למצוא משהו טבעי שיעזור לי להתגבר על זה. ידוע ששמן קיק ויש עוד שמנים שטובים להצמחת שיער, וחיפשתי משהו שיעזור לי להכניס את החומר הזה בצורה נכונה לתוך הגבה. אז אני שמחה לגלות לכם את רולר הגבות, הפתרון האולטימטיבי להצמחת הגבות שלנו מחדש. הרולר הזה הוא רב פעמי, אני פשוט קונה את השמן בבית מרקחת ומכניסה אותו פנימה. יש ברולר הזה מחטים דקיקות שעוזרות להחדיר את השמן לתוך העור. אז כך כל יום לפני השינה עשיתי לי נוהל שאני לוקחת את הרולר ומעבירה אותו על הגבות. וזה בעצם מעודד את הצמיחה שאני כבר רואה שקורית. אפשר גם להעביר אותו בכל מיני אזורים בראש שרואים שיש קצת התקרחות או מחסור בשיער, וזה גורם לצמיחה מחדש. ממליצה לכם בכל לנסות.